יאללה, תסבירי מה את עושה. שלום, היום באתי לתת לכם סדנת בצק סוכר של פרולת. ולי קוראים שלום ובאתי לתת לכם כיף חיים בבצק סוכר של פרולת. והיום נעשה קפקק בבצק סוכר. ואני רוצה ללמד אתכם איך מכינים בצק סוכר של פרולת בקפקק. ויש לי פה צורות, ואנחנו יכולים לעשות עם זה מלא צורות, ואני רוצה רגע להראות לכם את הקופסה שממנה יצאנו את הבצק סוכר. ובואו נתחיל בקישוט. רגע, אני אעביר רגע מספריים. אם אני לא אצליח לפתוח, אז בגלל זה הבאתי מספריים. בואו לא מצליחה, אז בואו נפתח את זה עם מספריים. נראה שצריכים עוד גזירה אחת. אני לא מצליחה רגע לפתוח. אני הצלחתי רגע לפתוח. תביא רגע. שירה, תביא רגע. הנה פתחנו אחד, עכשיו צריכים עוד אחד לפתוח. תביא. והנה פתחנו עוד אחד. עכשיו עוד אחד. אולי תתחיל עם השניים הראשונים, שירה, ואחרי זה אם תצטרכי רק תקחי את השלישי? טוב. תביא. תזהרי את האצבע. אני חושבת שהכחול זה ריח יותר טוב. בוא נריח, או לא טוב, לא נריח. ויש לי פה כזה, יכולים לעשות, תסתכלו מה למשל. יש לי פה הוראות איך מכינים. כך. והנה, יש פה מלא סרטונים. עוד מעט אנחנו נעבור לסרטון שלנו. הנה, עכשיו נראה שאנחנו מגיעים עוד סרטון אחד,
כי יש לי עדים שיש לי את הסרטון הזה בבית, אבל אנחנו לא עושים את זה, אם אנחנו עושים בסרטון אחר. יאללה, בואי תתחילי. ומתחילים. רגע, קודם אני צריכה את ההוראות שלי, איך מכינים את זה. מכחול מים. אני עכשיו פותרת את המכחול ואת המרוך, כי אנחנו שכחנו, וגם את הקורנפלור. מה עושים עם הקורנפלור? עם הקורנפלור שמים את זה על השולחן, ואם זה קצת דביק, שמים קרנפלור קצת על השולחן שלא ייגמר לנו. אם זה דביק או לא דביק, אבל נשחק קצת מים. עברנו למקום אחר שיהיה פחות מלוכלך, וחתכתי את הבצק הלבן, ועכשיו נלוש את זה שזה יהיה גמיש וטוב, ואז נלוש את זה שזה, כי אז יהיה לנו דביק. בואו נרדד את זה קצת. את הבצק הלבן הזיז. הנה, אחרי שרידדנו, מה צריכים לעשות? עושים קצת, לקחת את זה, זה קצת נדבק. מה עושים עם הדברים האלה? עם הדברים האלו צריכים לקשט את הקורנפלור. יש לי את זה באייפד. עכשיו צריכים קצת למחוא עם זה כפיים ככה שזה יהיה דמש, כי קצת לא שמתי קורנפלור, אז אני חייבת לפתוח את זה. במספריים שכחנו שם, מי יכול להביא לי? עכשיו אנחנו שופכים את הקורנפלור לקערה. ואת הקורנפלור נשים את זה פה, שמקום גם לבצק סוכר. שים את זה קצת פה. טיפונת. וזהו. ואחר כך מוכרים את זה ככה. ואחרי זה אנחנו נשים את זה על זה, ושוב נרדד, שזה יהיה גמיש וטוב. אחרי שרידדנו, רואים את זה נהיה חלק בגלל ששמנו קורנפלור ורידדנו מהזה, אז תקלו איזה ריח, נראה לי, נריח את הארון. אני חושבת, זה הכחול יותר בריא, ואנחנו לא נאכל את זה היום, כי אני יודעת שזה לא בריא, זה לא נאכל, נכון? גם ההורים שלי לא מרשים, ואני כבר, כי אני כמעט עולה לכיתה, ושיודעים שיהיה לי שוב יום לידת, ואז אני אהיה בת 6, ואני כבר אפול ישר, ואני אלך לכיתה, ואז כבר אני אלמד לעשות את זה לבד, בלי שיספרו לי ובלי לראות
ובלי שיצלמו אותי, כי כבר אני עושה היום סרטון. אז כבר עכשיו עושה לבד. נכון. בוא ניקח גוש של לבן. רגע, איפה האות? אני לא מביאה כי מצלמים אותי רגע. איך מכינים את הקאפקקס? האמת היא שלא ברור בהוראות. אבל תכיני מתי את הקישוטים, אחרי זה נראה מה עושים עם הקאפקקס. עכשיו אני אכין את הקישוטים. את הלבן רגע נזיז. מישהו יכול להרים לי את הזה, אני לא יכולה כי אני עכשיו עובדת. רגע. אבל הפעם אני שמה רק פעם אחת כי אני רוצה שיספיק לי להכל, וגם ההורים שלי לא מרשים לשים 2 פעמים, נכון? כי אז זה ייגמר לי ולא נוכל לעשות. ובואו נתחיל לרדת שוב. אבל הפעם אנחנו עושים צורות. כי בגלל בוא נפרק את החותכנים. רגע, איך מפרקים אותם? מה זה חותכנים? זה חותכנים. מה עושים איתם? עושים צורות. אתה יכול רגע לעזור לי להוציא, אני לא מצליחה. אנחנו עכשיו עושים חותכנים. אני קודם מתחילה מהעיגול, כי העיגול הוא הכי קטנצ'יק. זה לא נורא, אנחנו נעשה גם צורות אחרות. פשוט קודם אני רוצה להתחיל מהעיגולים. שהם לא יאבדו לי ואני רוצה קצת להסתכל אחרי זה נעשה גם צורות אחרות. נראה לי שאני אני לא עשיתי את זה אף פעם. נראה לי שעכשיו אפשר לעשות מהקצורות הפעם ועוד מעט נעשה את זה כמו זה, כי על זה אנחנו שמים את הצורות. וזהו, נראה לי שעכשיו אנחנו נעשה משהו אחר בכחול. כחול אנחנו עוד לא עשינו, נכון? ביי ביי, אני עכשיו אמשיך לי לעשות צורות ונפגש בפעם הבאה ואז תראו הכל מוכן. טוב? ביי ביי.